אני רוצה לדבר היום על קביעת גבולות גזרה, ואני אסביר את עצמי. קביעת גבולות גזרה, האריה ביער, יש לו גזרה. לא כל האריות מסתובבים בכל המקומות. אריה שהוא שולט על להקה מסוימת של לביאות, הם שבט, משפחת אריות, יש להם גזרה. כמה קילומטרים, כמה עשרות קילומטרים, אף אריה לא נכנס לטריטוריה הזאת, וזה המקום שהם צדים בו. בכוחות הביטחון, כיבוי אש, משטרה, מגן דוד, הצלה, יש גזרה. גזרת תל אביב, גזרת בני ברק, גזרת חיפה, מה פירוש? ניידת משטרה מתחנת חיפה תקבל קריאות מאזור חיפה. המוקדנית שתקבל את הטלפון תדע שאם האירוע נמצא בעיר ליד חיפה, היא לא תשלח ניידת בחיפה. הגזרה של המשטרה של חיפה היא בחיפה. זה קביעת גבולות גזרה, זה המקום שאני חי בו, סביב זה אני מנהל את כל העניין. יכול להיות שאני אצליח במקומות אחרים יותר, לא, אבל זאת הגזרה שלי. המשטרה משתמש בהפגנות גם בגזרה. המפקד אומר, אתם רואים, המפגינים מגיעים עד לכאן, זאת הגזרה שלהם. ברגע שהם חורגים, זה תפקידה של המשטרה לפעול בהתאם. אנחנו חיים בגזרה. הבני אדם, יש לנו גבולות גזרה. אנחנו שמים את עצמנו באיזשהו מקום, הרגלים מסוימים. זאת הגזרה. היום אני רוצה לדבר על קביעת גבולות גזרה אצל בני נוער, והשיעור מיועד לבני נוער. אני יודע שהשיעור גם מוקלט ומגיע למקומות אחרים. אני לכן גם פה ביקשתי שלא יגיעו רק בני נוער. והשיעור לא פונה למבוגרים, כי אני מדבר על גבולות גזרה אצל בני נוער, שהם לא בהכרח מתאימים למבוגרים, או לילדים לחילופין. מדובר על בני נוער שנמצאים בהתפתחות. הנוער שיושב פה 16, 17, 15 או 19 בהגבלה, אבל זה פחות או יותר. זה הגיל שנער נהפך מנער לחיים עצמם. הוא נחשף לדברים. נכון שהיום נחשפים גם לדברים מוקדם יותר, אבל זה הזמן שנער נחשף לדברים, הוא נחשף יותר. מה הם גבולות הגזרה שנער צריך להציב לעצמו בכל פרמטר? פרמטר רוחני, פרמטר גשמי. מה גבולות הגזרה שלו? יפה. אני אסביר למה אני מתכוון. ואני אפתח באיזשהו סיפור, אני אנסה קצת להעמיד בדברים, בפרטים. זה סיפור שאני מכיר אותו באופן אישי. קבוצה של נערים בגילי 16 עד 18, היו כולם בני ישיבות באותו זמן, החליטו שהם נוסעים שבת לאיזושהי עיירת נופש, טבריה לצורך העניין. הם לא ביררו איפה בית כנסת הקרוב, בלשון המעטה, שבת של התפרקות קוראים לזה. אחד הנערים שסיפר את הסיפור שהיה באותה שבת, אמר לי, כבוד הרב, לא הלכנו לעשות מצוות במקום הזה. הוא אומר, הגענו בשעה 2, בשעה 3 אחרי צהריים, אני מדבר עוד פעם על אנשים מבתים חרדים, אנשים שגדלו, לא מדובר על... לא הלכנו לעשות מצוות, הוא קרא את זה מאוד בעדינו. הוא אומר לי, ביום שישי, זה היה בחורף, בשעה 5 נכנסה שבת. הוא אומר לי, לא כל כך רלוונטי שנכנסה שבת במקרה הזה. הוא אומר, נכנסתי להתקלח, הם היו באיזשהו צימר, באיזושהי דירה. הוא אומר, נכנסתי להתקלח בשעה 4:30, 4:25, ופתאום נזכרתי שלא נחתי צפיים ממנו. הוא מדבר את הסיטואציה, אנחנו נמצאים במקום לא בשביל לקיים בו מצוות. הזכרתי שלא נחתי תפילין, אבל תפילין, הוא אומר, עד אותו רגע, הנחתי כל יום. קרה לי, פספסתי סך הכל פעמיים
מאז הבר מצווה במשך 4 שנים, הוא אומר לי פעמיים שהם היו אונס גמור, אני לא רוצה, הוא אמר לי אונס גמור. נזכרתי שלא הלכתי תפילין. התפילין שלי היו ברכב. ברכב שהביא אותנו, התפילין היו ברכב. אומר, לקח לי 20 שניות, וקיבלתי החלטה, חיביתי את המים, התלבשתי, ירדתי לאוטו, הנחתי תפילין, החזרתי את התפילין בחזרה, השארתי אותם ברכב. אומר, חזרתי בחזרה לדירה 10 דקות לפני השקיעה, 7 דקות לפני כניסת שבת, ממש סמוך ונראה. הוא אומר לי, כבוד הרב, אני לא אפרט לך מה היה כל השבת הזאת, לא רלוונטי, לא ענייני. ופה נגמר הסיפור. מה שהבחור ניסה להפיק מהסיפור הזה, הוא אומר לי, אז הבנתי שיש גבולות גזרה שאני לא אעבור עליהם. וזהו ששמר עליי, מדובר עליהם בבחור, ירא שמיים, הוא כבר נשוי, מקים בית בישראל, ברוך השם, על אדני התורה והיראה. הוא אומר, אז הבנתי שגם אם אני ארצה לברוח מהדת, הדת לא יכולה לברוח ממני. וזה מה שבסופו של דבר שמר עליו, הוא אומר לי, הוא לא פירט לי את מגוון המעידות והנפילות שהיו לו בסיטואציות שהוא עבר, אבל ודאי שהוא אמר לי דבר אחד, הבנתי שזה חזק ממני. זה נער שקבע גבולות גזרה. עכשיו, אני כן רוצה להרחיב כי אני רואה את החוסר הבנה. ניקח לדוגמה נער בן 16, בן 15 וחצי. נפלט מהישיבה. לא משנה למה, לא משנה איך, לא משנה המשגיח השם, הראש הישיבה השם, ההורים השם, הוא השם, החברה השמה, כל העולם השם. הנער נמצא מחוץ למסגרת. ואני אליו מדבר. אליו אני מדבר. אם אתה רוצה לפרוק הכל, לשבור הכל, להרוס הכל, הרשות בידך. הרשות בידך לעשות הכל. מעטים הנערים שמגיעים להחלטה, רוצה לשבור הכל, רוצה להרוס הכל, לא רוצה כלום. לא, מעטים הנערים. מה שכן, רוצה להתפרק. יקראו לך שבאבניק, יקראו לך עבריין, אתה להתמודד. אבל אתה מצד אחד רוצה, כן, בוא ניקח את החתונה כנקודת יעד, אני כן רוצה להתחתן ולהקים בית נורמלי. לא מתאים ליום שלא נותנים להזיק טלפון, לא מתאים ליום שלא אוהבים איתי בבוקר לקום לתפילת שחרית, לא מתאים לי היום שאני צריך ללכת ככה או להתלבש אחרת, לא מתאים לי 101 דברים אחרים שבגללם אני נמצא במצב הנוכחי. איך אני כנער כיום שנזרק לחיים, אם מי שנשאר בישיבה נזרק לחיים, החיים שומרים עליו, המשגיח שומר עליו, החדר אוכל שומר עליו, החברים שומרים עליו, נזרק לחיים. מי ערב לי ומי שומר עליי שאני באמת יגיע בסוף התהליך, ואני קורא לחתונה סוף התהליך, כי בדרך כלל באדם איך שהוא מתחתן, כך הוא מעצב את דמותו בחיים, איך אני מגיע למקום הזה שלם? בגופי, ברוחי ובנפשי, לא יודע אם שלם ב100%, אבל מגיע איכשהו. החוכמה היא זה לקבוע גבולות גזרה. מה גבולות הגזרה שלך היום? מה אתה מוכן לעשות, או מה אתה עושה, ומה אתה לא עושה? לצערנו, החרדיות כלפי חוץ נתפסת כחיצוניות בלבד. לבוש מסוים, קוד אתי מסוים, התחברות עם אנשים מסוימים, טלפונים מסוימים. זה לא ככה. בפנימיות ודאי שהחרדיות היא משהו עמוק יותר, נעלה יותר, שאנשים שרוצים לעמוד במקום אחר, הם נולדו חרדים לדבר השם. אבל נתפס ברחוב כתסמינים. והתסמינים האלה בסופו של דבר גם שומרים על בן אדם להישאר חרדי, ולא לנסות אחרי זה להיות חרדי. להגיע למצב מסוים ואז להחליט שאני חרדי בחזרה, זה קשה מאוד. אם אני אשמור על דברים מסוימים כעיקרון, יהיה הרבה יותר קל לחזור בכל שלב. ואני אומר, השיחה היא באמת לבני נוער, היא לא דרך לחיים. היא לא דרך לחיים, היא דרך לפתרון למצב שנער נמצא מבולבל, מה הוא עושה?
ולמה צריך לקחת דף ועט ולרשום? האם אני מניח תפילין כל יום? כן, עושה וי. אז אני מניח תפילין כל יום. אני מניח תפילין כל יום. להניח תפילין זה לא אומר טלפון כשר, זה לא אומר לשמור שבת אפילו. זה להניח תפילין. מניח תפילין כל יום. אז אני מניח תפילין. אני מניח תפילין כל יום. גם לכשתגיע התמודדות ואני אהיה זרוק בחוף בסיני, או בבית מלון בפראג, או לא משנה איפה, ולא משנה במצב הרוחני שיהיה והגשמי שאני אהיה, תפילין אני מניח. זה גבולות הגזרה שלי. שניים, אני לוקח משהו קצת יותר, אולי פשטני. הייתי עד היום בבית קולנוע. אני אישית לא הייתי עד היום בקולנוע, אבל אני לא מבין למה אנשים הולכים בקולנוע, אבל אולי זו חוויה מסוימת. אבל בציבור החרדי, בית קולנוע נתפס כמשהו מאוד מאוד חד וקשה, משהו שלא הולכים עליו, סוג של בזבוז זמן. כל ראיית סרטים וסדרות וכולי הם רעים, אבל עוד פעם, זה לא דרך לחיים מה שאני אומר, זה הפרקטיקה. אני אומר, אני נכנס לקולנוע? כן? אז כן, אז נגמר הסיפור, אין לי גזרה בזה כבר. לא, סימנתי את זה כגבול גזרה. אני לא נכנס לקולנוע. עכשיו, אם בגיל 18, אני אסתובב עם החברים שאני אסתובב, ואני אהיה במקום שאני נמצא, וההתלבטות אז תהיה, אם החבר'ה יוצאים היום לסרט, האם ללכת איתם או לא ללכת איתם? האם לקום מהכיסא ללכת או לא ללכת? כבר התלבטויות, מה יגידו, מה יאמרו, יעברו מן העולם. אם אני בגיל 15 או 16 יקבע גבולות גזרה, אני לבית קולנוע לא הולך, כי אני לא הולך. הסיבות שאני אגיע להתמודדות בגיל מאוחר יותר, ההבדל היה אם לקום מהכיסא וללכת או לא לקום מהכיסא וללכת. זה הבעיה בדור של היום. לפעמים המלחמה היא לא בחזית הנכונה, החזית היא הרבה יותר רחוק. נלחמים במחשבים בזמן שהחזית כבר הרבה יותר רחוקה. נלחמים על... יש דבר, אנחנו חיים על הדברים לא נכונים. אבל אם אני לא הולך לקולנוע, וזה הגבול גזרה שלי, אם זה אני הולך, אני אגב לוקח קולנוע כתסמין, לא כמהות. אם נער בגיל 15, בגיל 16, ייקח לעצמו רשימה לא של 100 פריטים, גם לא של 50 פריטים. 10 פריטים, 7 פריטים. יכול להיות שאני אתלבש. אני מתלבש. אני לבוש כחרדי. לובש כיפה שחורה, לובש שחור לבן, הולך עם כובע וחליפה, לכשנזדמן. כן או לא? כן, מסמן וי. אבל יש לי תמיד כובע וחליפה בארון, זה תמיד קיים, זה תמיד פה בשבילי, ואני אשאר לבוש ככה. בסוף יכול להיות שאני אהיה איפה שאני אהיה, ואני אדרדר לאיפה שאני אדרדר, ואז האם לצאת עם חולצה אדומה לרחוב ומכנסי ג'ינס, הם יהיו עניין של טכנית, ואולי אני בדיוק אעבוד באיזושהי עבודה, ועזוב אותי עכשיו, אני אעזוב, אז מה, אני אלך לבגדים? לא מודע. אבל אם גבולות הגזרה שיקבעו מראש, הם יהיו כאלה, אז זה גבול גזרה שאני הולך ככה, מה לעשות? ההחרגה תהיה החרגה אולי, אבל אני ככה הולך. אני מנסה למצוא עוד דוגמה, כל מה שאני מביא עם דוגמאות, הם לא לקחת אותם ברצינות כמהות העניין, אלא לקחת את הרעיון שמאחורי זה. ייקח נעל, מה אני אוכל היום? איזה כשרויות אני אוכל? טרף, חזיר, לא הפרשה, כן, מי שאוכל טרף וחזיר, וניתמתם בה. נערים רבים הכרתי, אני אפתח סוגריים, ואני אומר פה לכל אחד ואחד. נערים עושים הרבה שטויות, המון שטויות. גם נערים שיושבים בישיבה והכל בסדר איתם עושים שטויות. נערים שהכרתי, שהתחילו לזלזל בכשרות, שאני אומר לזלזל בכשרות, זה לא להעדיף כשרות כזאת על כשרות אחרת, לא. לזלזל במושג כשרות. ואני אומר, אני עדיין בצורך העניין אכלתי 3 סוגי הכשרים בבד"ץ, אני מהיום מרחיב את זה ל6, ל7, ל8, זה לא לזלזל בכשרות. זה באדם צריך לקבל החלטה רוחנית עם עצמו, אם הוא ממשיך או לא ממשיך איפה שהוא עומד. לזלזל בכשרות אומר, כנראה כשר פה, רוצה בתחנת דלק, הוא קונה מאפה, יש תעודת כשרות, מה יש בקורסון? השאלה מה יש בקורסון, מה יש בקפה, זה זלזול בכשרות. כי מאחר אתה לא יודע את
את התשובה מה יש בקורסון, אתה לא יודע כבר במאפייה, ובקורסון יש 25 פריטים, שכל אחד מהם יכול להיות לא כשר, מה, אבל זה לא כשר? זלזול בכשרות, נערים שזלזלו בכשרות, לא הורידו רמת כשרות, יש להפריד. לא דיברתי שבן אדם היה אוכל מהדרין עד היום, ומהם הוא מתחיל לאכול רבנות, והוא מקפיד לאכול רבנות. זה אומר שהוא נכנס לתחנת דלק בחיפה, הוא אומר, יש קורסונים, הוא שואל אותם, מה ההכשר של זה? אז רבנות, אני אוכל רבנות. זה משהו אחר. אם בן אדם החליט שהוא יוצא מהקונחייה החרדית שלו, ומתחיל לאכול לא כשרות מהדרין, יש לו בעיה, הוא רוצה, אפשר לקחת הצעות בנושא כשרות ולהרחיב עליהם. לא עליהם אני מדבר. אני מדבר על זלזול. זלזול. באילת, זה נראה שזה קשר פה. יש פה, איפה, זה נראה. בחורים שהתחילו לזלזל בכשרות, וניתמתם בה. את כל העבירות שהם עשו עד אז, עוד היה אפשר לדבר איתם. שהתחילו לזלזל בכשרות, המוח נדפק. בחורים שזלזלו בכשרות, המוח שלהם נדפק, לא יעבור כלום, אין בזה סטטיסטיקה, אין בזה רוב, 100%. אלה שמתחילים לאכול, לזלזל בכשרות, וניתמתם בה. וכל אחד ייקח את זה לעצמו, לזלזל בכשרות, מכניסים לתוך הגוף. רוב כל העבירות, אנחנו עושים אותם כלפי חוץ. ברור שגם מה שאנחנו רואים בעין, נכנס בקומפיוטר במוח, וזה מזיק לאורך הזמן. אבל העבירה היחידה שאנחנו ממש מכניסים לתוך הגוף שלנו, מכניסים פיזית, זה אוכל. ואם אנחנו מזלזלים בזה, אז הגוף שלנו מגיב ככה. וזה מדרדר בחורים למחוזות אחרים, לתפילת מחשבה אחרת, הם נהיים אנשים אחרים, בגלל זה לא בקשור. זה בלילה זה לא בקשור. יישב בן אדם עם עצמו, אני חוזר עכשיו לנושא הזה. היה לנו ברשימה הראשון תפילין, השני, קולנוע, עוד פעם, שלישי, לבוש. דוגמאות, הכל הם דוגמאות, אף אחד לא דיברתי ספציפית. אפשר לקחת את התפילין לקביעת שיעור תורה ביום, אפשר לקחת את התפילין לתפילה, אפשר לקחת לתפילה, אפשר לקחת להמון מקומות. אני מדבר על הקוויות עלי, אפשר לקחת קולנוע לים, לבריכה, למקומות האלה. לכל מה שמסביב, וכאן הלבוש, לקחת את זה לכל הפריטים, התסמינים קוראים לזה בסופו של דבר. 4, נושא רביעי, אוכל. מה אני אוכל היום? לא האם סטייק אנטריקוט בצהריים וחביתת עין בערב, לא סוג האוכל, כל אחד שלא טבעונים יגידו לי שקפיתי אותם ושלא... לא דיברתי על סוג האוכל, דיברתי על רמת הכשרות שלו. אני אוכל היום מה? רק בד"צים? זהו? זה מה שאכלתי עד היום וזה מה שאני אוכל עד היום? היום בגיל 15, בגיל 16, איפה שאני נמצא, זה מה שאני אוכל עד היום? אז אני אוכל, בוא נספור, בד"ץ, זה מה שאני אוכל. מזה אני לא זז. כשאני אהיה באילת עוד שנתיים, אם אין בד"ץ אני לא אוכל. מה שאני אעשה שם זה דברים שאוזן לא מסוגלת לשמוע. יש לי גבולות גזרה. יש לי גבולות גזרה. ואם אני לא עומד בגבולות גזרה של עצמי, אז מה אני? 0. לא מסוגל לעמוד ביעדים מינימליים, אנחנו דיברנו על יעדים מינימליים, אגב, יעדים מינימליים שאנחנו הצבנו לעצמנו לפני, לא אחרי. אני לא מבקש מאנשים שיבואו להתמודד מול המסעדה. תאשר עליך, ואפשר אמר, מוסי, כן. אני פה בטבריה, תראה, יש פה איזושהי כשרות של, תשמע, למעשה זה רק חלבי, והבעל הבית פה אומר שהמשגיח פה אומר שהכל בסדר. מה אתה אומר? אפשר לאכול פה? אפשר לאכול פה. אמרתי לו, אני בדרך כלל הטלפונים האלה עונה, תחזור בחזרה למרכז, בוא תפגוש לי בירושלים בחזרה, ונשב בירושלים אחרי ארוחת ערב, ונחליט האם עוזר תעודת כשרות של רבנות מסוימת שהמשגיח אומר, שהבעלים אומר שהמשגיח אומר שהכל בסדר. כשאתה עומד מול המסעדה, אחרי יום שלם שלא אכלת, בטבריה או בחיפה או באילת או בבאר שבע, ההיגיון לא עובר. החוכמה היא לשבת בבית, אני עכשיו נוסע לטבריה, האם אני אוכל
איזה כשרות אני אוכל? לא לשבת בטבריה מול המסעדה שהקיבה מקרקרת והמוח לא עובד, ואם זה בקיץ בכלל אחרי 45 מעלות חום, העונה במוח כבר יבשה, ההחלטות מתקבלות ככה. אין היגיון בהחלטות. תשב בבית, תסיים ארוחת ערב, תחליט מה אתה אוכל בטבריה. אל תקבל את ההחלטה אף פעם במקום. ואני חוזר, 4, מה אני אוכל היום? איזה כשרות אני אוכל היום? עוד פעם, לא, רבנות זה טוב, אני אוכל רק רבנות מעט, הכל מקובל. אני אוכל רק רבנות מעט, עד רבנות מעט, עד רבנות מעט, אני אוכל רק רבנות. אין בעיה, אבל בזה אני אעמוד. ובזה אני אעמוד גם כשאני אהיה בפראג, ומה כבר יכול להיות בחדר אוכל בביצים? מה, זה ביצים מבושלות? לא שיש בעיה כשרות עם ביצים. ומה יכול להיות בעיה עם תחינה? לא. אם אתה אוכל רבנות, אז גם בפראג שאתה רעב אתה אוכל רבנות. ואם אין רבנות אני לא אוכל. אני לא יודע, אני נושך, אני לא יודע, אני הולך קונה ירקות. התשובה היא לא רלוונטית. אם אני אקבע לעצמי גבולות גזרה, היום בגיל 15 ואני חוזר על זה עוד הפעם, זאת לא דרך חיים. זאת לא דרך חיים, זה דרך לנער בן 15, 17, לא משנה באיזשהו, לא, בגיל 20 זה כבר לא עובד, כי כבר החיים מתחילים עצמם, יש דרכים אחרות, יש הצעות אחרות זה לא קשור לפה, אני מדבר לנוער הזה. אני היום קובע לעצמי גבולות גזרה, איפה אני עושה, ואם אני אוכל רק רבנות, עד רבנות, אז אני מקפיד על זה לאכול רק רבנות. ויש גם מסעדות בארץ וכשרות, ואם אני אהיה ואם אני אהיה באיזה מועדון ואין תעודת כשרות, אז אני לא שותה. כן, יש לי גבולות גזרה. זה מה שיציל אותך, את החיים שלך, את ההתמודדות שלך מול המשפחה, מול החברים, מול כל העולם, בסופו של דבר. עכשיו ככה, המבחן הזה הוא ווין-ווין. אם אתה במבחן הזה, אין לך יותר מדי דברים להקפיד ולשמור עליהם ולשמור על גבולות גזרה, אתה במצוקה. אם אני הבאתי עכשיו 4 דוגמאות שמתוכם אפשר לקחת עוד דברים, כאילו לקחת כל נושא התפילין, לקחת עניין מצווה אמיתית מהתורה, שאותה אנחנו פשוט הולכים לקיים כל החיים. לקחת משהו בקוד הלבוש, שאותו, אני הולך עם כל חליפה בשבת, כל לבוש מקובל גם. לקחת משהו, לקחת לא פחות מ5 דברים, וגם לא יותר מ10 דברים. לא להיסחף, לא עכשיו, בן אדם חרדי נורמלי, מסתובב עם 100 פריטים כאלה. ואם נתחיל, משקפיים, תספורת, עיצוב זקן, איזה צבע עניבה, איזה רוחב עניבה, איזה צבע חליפה, איזה חליפה, ורק נגעתי לביגוד, כשרות, איזה כשרות, איזה בדת, מה אוכלים, מה לא, בן אדם חרדי נורמלי ניזון בין 100 ל-150 פריטים כאלה בחייו. אני דיברתי על בין 5 ל-10. יותר טוב לשבת עם דף ולרשום. את זה אני עושה. את זה אני לא עושה. זה הכי נוח. זה הכי נוח. זה הכי ברור. אם נער רוצה בסופו של דבר לדעת איפה הוא נמצא, איפה הוא יתקדם ולאיפה הוא יתחום את עצמו, הוא יציב לעצמו גבולות גזרה ברגע שהוא מבין שהוא יוצא למסלול שהוא לא המסלול שההורים שלו רצו, הוא לא המסלול שההורים שלו טבעו לו, שהרבנים שלו רצו, הוא לא המסלול הרגיל. איך הוא בסופו של מסלול יגיע בשלום? כשבן אדם יוצא לטיול, ליהודיה, לדרג'ה, לכל מסלול, אם הוא לא יצטייד עם נעליים טובות, מכנסיים טובות ומים, הוא יתקע באמצע המסלול, הוא יגיע במופסק לאמצע המסלול. אם הוא הולך למסלול שצריך בו חבלים והוא לא יגיע עם חבלים, הוא יתרסק. בן אדם שנמצא בבית בירושלים, הוא לא צריך בקבוק מים ונעלי הליכה, הוא לא צריך להצטייד. אבל מי שמבין שהוא יוצא למסלול חדש, ולא משנה איך קוראים לו, ואולי אפילו לא קוראים לו עדיין שבאבק, ולא קוראים לו עדיין נוער נושר, ולא קוראים לו בחור בעייתי. רק הוא רואה שהוא בבעיה. אין לי יותר חכם מהבן אדם עצמו
לדעת את הבעיה של עצמו. אין יותר חכם מהבן עצמו. ואם נער מרגיש שהוא יוצא למסלול חדש, שהוא לא המסלול הקיים, שיקח עצמו ציוד מראש. הציוד הזה הוא קביעת גבולות גזרה. הוא לקבוע איפה אני עומד, מה אני לא יעשה או יעשה לחיים שלי. לא מדברים על משגיחים, אבל מורן המשגיח מאיר חודש תפס אותי אמירה מאוד חזקה שהוא אומר ככה: אם בן אדם מקבל החלטה והוא לא עומד בה, ולא משנה איזה החלטה, שידע לעצמו שהבעיה היא בקבלת ההחלטה. שבן אדם אמר, אני קם כל בוקר מהיום בשעה 7 בבוקר, ואחרי שבועיים הוא קם ב9, הבעיה לא הייתה אחרי שבועיים ב9. הבעיה הייתה ביום שהוא קיבל את הקבלה, היא לא הייתה מוכנה לקבל 100%. אז דברי המשגיח, אפשר להמשיך הלאה. שבן אדם ייקח קבלות שלו, שיתמודד איתם גם ביום שני עוד שבועיים, וביום שני עוד שנתיים, וביום שני עוד 4 שנים. לא לנסות לקחת דברים שלא נתמודד איתם, דברים שהיום נראים לנו הגיוניים וטבעיים שנעשה או לא נעשה אותם, ואותם ניקח הלאה. איתם נתקדם, איתם נעשה ואיתם נפעל. אני לא רוצה לתת לאף אחד פוליסת ביטוח, ולא רוצה הבטחות. אני לא בבא ולא מחלק ישועות, ולא מבטיח הבטחות, ואני לא מקובל. גם אבי זיכרונו לברכה, הוא היה יהודי צדיק, מקובל הוא לא היה, אני גם לא בן מקובל. אבל נער שהבין שהוא לא במסלול הרגיל, שהוא יצא מהחממה הטבעית, הנורמלית שהוא גודל בה, כלומר הוא יוצא למסלול, אם הוא ייקח את הדבר הזה ויקבע לעצמו גבולות גזרה, ואני אומר לכם בין 5 ל10 פריטים, לא יותר, גם לא פחות, אבל לא יותר. זה הדברים שאני עושה, ומהם אני לא אזוז. יהיה לו יותר קל אחרי זה בחיים, עצמם, במסלול שהוא עומד בו, במקום הנמוך שהוא עומד. אם נער יחליט שהוא מתפעל מייליב כל יום, תפילה אחת ביום, מייליב. אז גם שהוא יחזור ב12:30 בערב, וזה לא משנה מה הוא עשה עד אז, הוא יעמוד להתפעל מייליב. הכרתי 2 בחורים. שבגיל 18 עזבו את הישיבה, קשה לומר שהם נהיו שבאבניקים, נהיו פרחחים, עזבו את הישיבה, כל אחד מסיבתו. הם היו גרים באיזושהי דירת חדר באזור המרכז. שניהם הם עבדו, אחד עבד כחברת שליחות, נראה לי, שני עבד באיזשהו מפעל. הסיפור היה לפני 8 שנים. כיום, אחד מהם, לשניהם נזברים, שניהם ילדים, אחד מהם משפחה לתפארת, יש לו כבר 3 ילדים, הגדול שלו כבר בן 6. השני, חתן, ולא רוצה להגיד איך החתונה שלו הייתה נראית. והבית שלו מוקם איך שהוא מוקם, איך אומרים, לא משכנע. שהוא רוצה לשלום את הילדים שלו לבית ספר, יהיה לו בעיות. יש לו ילדים שלו קטנים, אבל תסתבר עוד 1-2 שנים. שאלתי יום אחד שניהם חברים שאני מכיר את שניהם, שאלתי לכם, תגידי, הרי שניכם הייתם באותה דירה, שניכם סיימתם את מסלול הישיבה ונכנסתם במסלול של העבודה. ושניכם פחות או יותר גם הייתם באותו מסלול. איך אתה יצאת ככה והוא יצא ככה? פחות או יותר קמת בית, ירד שמיים, בית נורמלי, בית תקין, זה גם בעיות, לא רוצה לפרט. אז בצחוק הוא אמר לי, התפילות של אמא שלי. אני גם מאוד מאמין בתפילות של אמא. אני לאמא שלי כל החיים אומר לא שאני מעריך את עצמי, איך יצאתי, איך שיצאתי, זה רק בזכות התפילות שלה. תפילות של אמא, יש דברים שהם לא מעל הטבע, עם הטבע עצמו, תפילות של אמא, הגיוני. אמרתי לו, וחוץ מתפילות של אמא,
ואז הוא אמר לי, תקשיב טוב. שנינו חוזרים ממוטטים בחזרה לדירה בשעה 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1 בלילה, לא משנה מתי, כל אחד מעיסוקיו. הוא אומר לי, זוכר פעם אחת, היה חורף, היה קצת קר, ונכנסנו לישון. אחרי 5 דקות, אני אומר לו, רובי, לא התפעלנו מה הערב. עכשיו, זו החלטה של 10 שניות, מה עושים? הוא אומר לי, להתפעל שאחרי 2. אני הורדתי את עצמך וקמתי להתפעל מהערב ביחידות. הוא נשאר לישון. לא לישון, לא נדע, להתפעל שאחרי 2 או לא. הוא אומר, אני תמיד הקפדתי על הדבר הזה שנקרא תפילה. לא קורה כלום, הוא אומר, אם הייתי שוכב מתפעל, הייתי אולי אנוס, הוא אומר, הייתי באמת מודש וקר וכל תירוצים בעולם. אבל זה שאני הורדתי את השמיכה אז, הוא לא הוריד את השמיכה, הוא נשאר לישון, לכן הוא שיוצא איפה שהוא יצא. הוא לא מדבר ספציפית, הוא מדבר על הדרך. אבל זאת התשובה. אם אנחנו כנערים, בגיל הזה, נחליט שיש דברים שאנחנו עושים בכל מחיר, ופועלים בכל תנאי, ההורים שלנו יראו את זה, הסביבה תראה את זה, החברים יראו את זה, ואנחנו נראה את זה. אנחנו, כל אחד ואחד יראה את זה לעצמו. אם בחור ייקח על עצמו, שהוא מתפלל ברכת המזון לקרוא ברכון. 2 דקות, 4 דקות למעריכים, לא מסובך. ואני רוצה להגיד לכם דוגמה. קחו בחור שחרף את הישיבה, הוא מסתובב בבית פה, או כבר חצי שנה בבית, או אפילו מעבר לזה. אם הוא בליל שבת ישב בסעודת שבת, והתפלל מתוך ברכון, וירד בליל שבת ויחזור בשעה 4 לפנות בוקר, לא משנה איך הוא ייראה, ולמחרת בסעודת הבוקר הוא יושב וידרך מתוך ברכון, גם אמא שלו תאריך אותו. היא יודעת איפה הוא היה, או שיותר נכון, היא לא יודעת איפה הוא היה. אבל הוא קשור, הוא מחובר, יש לו את הגזרה שלו. אז נכון, אז בתוך הגזרה יש תנועות, יש תזוזות, אבל זה מאוד ברור, הוא תחום בתחולות הגזרה. אם נער יקבל על עצמו שהוא אוכל כשרות מסוימת, הוא אוכל עד רמה מסוימת של כשרות, אז הוא ידע שהוא תחום באיזשהו מקום מסוים. אז גם במקום אחר יידרדר, יהיה מה שישמור עליו, יהיה מה בסופו של דבר, הכיפה שתכסה עליו, יהיה משהו שיתפס בו בחזרה. אם הוא מחליט אני בועט בהכל, זורק הכל, לא מעניין אותי כלום, אז גם ככה הוא יראה. אני רוצה לסיים, ואני רוצה רק לסכם. דיברנו על גבולות גזרה, והשיעור עוד הפעם הוא לא דרך חיים, הוא עצה. לנער בן 15, 14, 16, 17, זה הגילאים. 18 אולי, שהבין שהוא לא במסלול הנכון. הוא הבין שהוא לא בדרך הנכונה. ובוא נגיד לך, הבין שהוא יצא למסלול. אם הוא יקבל על עצמו, מהי גבולות הגזרה שלו היום? לא לבקש לאכול רק קשר בדס. לא דיברתי על ללכת עם כובע חליפה כל היום, ולא דיברתי על ללמוד 17 שעות. לא, זה בסדר, זה אלה שיושבים בישיבה, שיקפידו ויוסיפו על עצמם, ואין ספק זה הדבר עליו. לא על זה דיברנו. הוא רוצה, בסופו של דבר, לא מתאים לו, הוא יודע את מצבו, הוא רואה שלא בסדר, מה ישמור עליו? עדיף דפת, גבולות גזרה. מה אני עושה היום? את זה אני עושה. את זה אני לא עושה. את זה אני עושה, את זה אני לא עושה. רושם לעצמו פתק. הפתק הכי נוח. שים את הפתק באיזשהו מקום, ופעם בחצי שנה תפתח. אני עומד, רגע, אני עומד בזה? או שאני לא עומד בזה? אם אני לא עומד בזה, אבל גם כלפי עצמו, כאילו, אני לא עומד במה שאני כאן, אני לא יכול להשאיר פה לא את ההורים, לא את המורים, לא את המשגיח, לא אף אחד. זה אני, בטח שאני כתבתי. אני החלטתי, אני ישבתי עם עצמי, לא התייעצתי עם כלום, אל תתייעץ, אל תבואו להתייעץ איתי. אתם רוצים, אני אתן לכם עצות במה לפעול, אני מוכן, אל תיקחו את הרשימה ממני.
ממני. קחו את הרשימה שלכם, תרשמו אותה לעצמכם. ואחרי חצי שנה, אם בן אדם לא עומד ברשימה של עצמו, זה כבר בעיה פסיכולוגית. זה כבר יש פסיכיאטרים, יש פסיכולוגים, יש אנשים הפרעות, יש אנשים שמזיקים לעצמם, חוקרים ורידים, שרוצים לקפוץ מהגג, שלא צריכים להסתדר עם העצמי שלהם. זה לא נראה לי שמישהו פה, או מה שומעים, לא נראה לי שמישהו, מי שלא מצליח לעמוד במטלות של עצמו, עוד פעם, לא ברמת מידע, ברמת לא לעמוד, הוא קבע לעצמו משהו, הוא פעם אחר פעם, שילך פסיכיאטר, יש, לא גושה, יש כדורים לזה, יש הרבה דברים בשביל לטפל בזה. אני לא מדבר על אנשים כאלה, באדם שמוכן לעמוד בעצמו, מוכן לעמוד במה שהוא הציב לעצמו, ולא ביעדים גבוהים, ביעדים נמוכים. ואם הוא לא עומד ביעדים הנמוכים של עצמו, אז שיעמוד אחרי של עמוד הפתק. כנראה זה לא מי שאני חשבתי שעצמי. אז כנראה שלא הם אשמים, לא אמא אשמה, לא אבא אשם, לא המשגיח, לא, אף אחד לא אשם. כנראה שאני אשם. אולי זה יחזיר אותו בחזרה למקום יותר טוב, מקום יותר אמיתי. אם אנחנו נקבע לעצמנו, ואני מוסיף עוד הפעם, לא לקחת את השיעור הזה בגיל 20, והחליט זה, לא, לזה יש דרכים אחרות איך להתמודד עם החיים עצמם. בגיל הזה, סביבות ה-15-16, שאנחנו הבנו שיצאנו למסלול, קביעת גבולות גזרה, זה מה שיציע אותנו. קביעת גבולות גזרה, בין 5 ל-10 פריטים, שאותם אנחנו עושים, או במקרים מסוימים לא עושים, ואת זה אנחנו בכל מקרה הולכים עם זה הלאה, זה מה שיציע אותנו. תודה רבה, תודה על השקט, תודה על ההקשבה, והלוואי ואחד זה יועיל לו. תודה רבה.